יש איזה מיסקונספשן שצריך לחכות להשראה. אני לא מהז'אנר הזה, זאת אומרת, כל מה שאני אדבר עליו היום, הוא בעצם מוציא מהכלל את העניין הזה של נחתה להשראה, או ממש בא לי לכתוב. לא, אני מתייחסת אל זה כמו מישהו שרוצה להתחיל לעשות ספורט, או מישהו שרוצה להתחיל לשנות את התזונה שלו, אוקיי? אני מתייחסת לזה בתור סיסטמה שצריך לבנות. אז לפעמים פתאום נעבוד ופתאום תיפול עלינו השראה ופתאום יבוא לנו איזשהו רעיון. אבל זה, אני קוראת לזה האסים שלנו, הקלפי מזל שחילקו לנו. אני מתעלמת מזה כרגע. למה? כי אני לא יכולה לגרום לזה לקרות. לא. מה שאני יכולה לעשות זה לייצר לי סיטואציה של עבודה. וזה הדבר הראשון שאני עושה. קודם כל, בייחוד בקשיים של, בתקופות של קשיים, אז אני קמה ואני כותבת 3 דפים כל יום. זה קודם כל מאוד מאוד מרענן את הכתיבה. דבר שני, אני יוצרת לעצמי זמנים מסוימים, מגדירה זמנים ושותפים. לי מאוד מאוד קשה הרבה פעמים לכתוב לבד. אבל אם אני בחדר עם עוד מישהו, אז אני, הרבה יותר זה מניע אותי לכתיבה. אז לרוב אני אצור איזשהם קבוצות כתיבה. זה ככה דבר ראשון, זה נוגע עוד פעם, לא מה אני עושה אחר כך עם המילים או עם השירים, ואיך אני הופכת את כל הבלגן המחשבתי לשיר, תכף נדבר על זה. אבל קודם כל ממש חשוב הוא ללמד את עצמנו משמעת מסוימת, שאז אנחנו נוכל לגשת ללכתוב את השירים. אז זאת אומרת, לא משנה, אני מבועסת, לא מבועסת, כן בא לי, לא בא לי. אני יושבת, הגדרתי פעמיים בשבוע שאני יושבת וכותבת, הזמנתי חבר או חברה, מפיק או מפיקה, כאילו זה יכול להיות או אנשים שכותבים או מפיקים, ואז המסגרת של הזמן מייצרת איזשהו לחץ לייצר שהרבה יותר קל לתפקד. אז דבר ראשון, לא לחכות להשראה, לשבת, לספק לעצמך זמנים, לספק לעצמך שותפים ליצירה, זה משהו שממש עובד. דבר שני, יש איזשהו עוד הנחת יסוד שצריך לכתוב, זאת אומרת, איך אני אסביר את זה? אני אגיד את זה בצורה יותר פשוטה. אני כותבת מעט כל יום. כל יום, אבל מעט. זאת אומרת, אם אני ישבתי וכתבתי 10 דקות, מבחינת ריכוז, זה הרבה. ואני לא חושבת שצריך לשבת ולכתוב כל פעם שעה, ואני לא חושבת שצריך כל פעם לסיים את השיר. אני חושבת שאתה יכול לעבוד על שיר למשך תקופה. עכשיו, השינוי המחשבתי הזה של איך אתה בכלל, שזה לא עכשיו התחלתי לכתוב ולא סיימתי, ברגע שאנחנו מסתכלים על שיר בתור תהליך ובתור בצל, בייחוד בייחוד בעברית, חבר'ה, גם הרבה ממה שאני אומרת מאוד מתייחס לעובדה שזה בעברית, אז כבר הסרתי מעל עצמי את הביקורת, כי אני לא מצפה מעצמי להתחיל ולסיים את השיר באותו יום שכתבתי אותו. שוב, אם זה קורה, אז אתה מסתכל למעלה, אתה אומר, בוא נה, תודה. אבל ברגע שזה לא קרה, מה שאתה צריך לעשות זה פשוט לשבת ולכתוב את זה, וכמו שאמרתי, לעשות את הסדרה עבודה. אז זה הדבר השני.